בטח שאתה חייב. לבד, לא רוצה. לך לבד. אם אתה רוצה, אתה לא תוכל לרוץ ולקפוץ ולרקוד, אם אתה לא רוצה. אם אתה לא רוצה, אז אף אחד לא יוכל לעזור לך. תפתח עיניים. טוב, אז אנחנו הולכים לבית. כן, אז בבקשה. איזה אתה יפה כאן בהקלטה, איזה פנים יפות יש לך. חבל שאתה לא רואה עדיין. אז אתה עושה שטויות עכשיו. תחל לי. תחל לי. איזה פנים. תחל לי. בושה. תעשה יפה. עוד כמה דקות. נו, לך. יאללה. לך, כן. לך. לא לרוץ, ללכת, ישר, תעמוד, תן יד. לא לרוץ, לא לרוץ, לא לרוץ. נו, תעמוד, תעמוד ישר. טוב, נלך. נה, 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 לא, לא, לא טוב. עוגה, מה האחרות? מסתובב. אדון, גם גם. כל הכל מסתובב, והכל. טוב, בוא נראה. תעלה. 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 תעלה.